יוזמה של ירמי, והפעם טיול לגליל ולגולן בעקבות הזרימות של החורף. חמושים בצידה לדרך, ובמדריך אבי תלמון יוצאים לדרך. זה אני אבי המדריך, ואני עוד מעט אספר לכם על זרימות ונופים ברמת הגולן ובמטולה, ויהיה לנו יום נהדר. ומה להתחלה? קק, כרגיל במקומותינו. וכדי להפיק במעט את השיעמום, הרי לכם מקמה חגיגה בשמיים של דוד אשל על הסלבריטאים בגן העדן, שיושבים ודנים בחיבור הימנון הראוי לחבורה שלהם. ספי ריבלין הגיע, וצחוק אדיר נשמע ברקיע. באשר להימנון הוא ביקש עוד לשקול, כי כידוע הוא איבד את הכל. וכן הלאה וכן הלאה. ומה פגשנו בדרך? את שלומי למשל? שלומי, עיירת קליטת עולים שהוקמה בתחילת שנות ה-50 על קרקעות של כפר שהיה פה קודם שנקרא בסה, כפר גדול. ועוד יישובים רבים שהוקמו בשנות ה-50. היינו בדרכנו לשתולה לחומת הגרפיטי, אבל לפני כן סיפור על הכפר הערבי הרמשה. במלחמת השחרור הם סייעו לצד היהודי במלחמה, וכשהסתיימה המלחמה באו אל המנהיגים שלנו ואמרו, החברים פה בערה בלרם שעזרו לנו, אל תורידו אותם, והשאירו אותם, והחליטו להקים יישוב, לרכז אותם ביישוב מסודר במקום הדרך שבה הם חיו. יש גם להזכיר את היישוב יערה שעברנו לידו, שבו חיים בהרמוניה יהודים, נוצרים ומוסלמים. זהו, אנחנו כמעט מגיעים לשתולה. אז מה מיוחד בשתולה? חומת הגרפיטי עם ציורי הקיר המרהיבים. כולם הצטלמו. קוקורי קוטר נגול. איפה עוד אפשר היום להתחבק עם נמרים? הצפון רק בגבולך בוער תנור במימה פעל. גרפיטי אוקיי, אבל הגן החקלאי. מה שאני גם תולה. עם זרעית באופק, עוזבים את שתולה בדרך לקריית שמונה. אלה הבתים היפים של שתולה. אבל לפני כן עצירה לנשנוש ופיפי. יש פה קפה, יש פה ארומה. קר, כבר מרגישים את זה טוב. אתה באת עם סנטה קלאוז לחרמון, אז זה בסדר. אשתי אמרה, אל תיקח אותו, אמרתי, אני לא זז בלי זה. צודק. סלמה. אני מצלמת את אסתי אוכלת. והנה חרמון הסבא על רקע בתיה של קריית שמונה. ומטולה היא הבאה בתור. הצפון רק בגבולך, בוער תנור במימה פעל. וסוסיתה על ראש הר, יש בלי מנוע וגלגל. הגליל לגלילי. ממזרח הרי הגולן והחרמון, ומצפון עמק עיון והרי הלבנון. ממש מתחתנו נמצאת מטולה, המושבה הצפונית ביותר בארץ. מצפה דדו, על שמו של דוד אלעזר, זאת תצפית שנמצאת בשלוחת הר צפייה, ומכאן אנחנו צופים צפונה אל הכפרים שמעבר לגבול ללבנון. ואנחנו בדרך למפל התחנה. למטה מתחתנו זורם נחל עיון. מפל התחנה של נחל עיון. מכאן צפונה אל שמורת תל דן. שפע המים והצמחייה האבותה מרוממים את הנפש, וכולם שולפים את הטלפונים והקליקים לא מפסיקים. התעכבנו מעט ליד תחנת הקמח העתיקה, שמה שהפעיל את הריחיים בה הוא מפל המים. לגלה
הדן. אז הנה אתם יכולים לראות, כאן זה הארובה. עשו את זה גבוה ככל שניתן, כי ככל שהמים נופלים יותר גבוה, אז יש להם יותר עוצמה. המלכה. השעה, כבר שעת צהריים מאוחרת, מוצאים את הצידה, העוגות ומאכל התה לפיקניק קצר. מה יש לכם בארגז? לא יודע. בדרך הביתה עוצרים לשטוף את העיניים במפל שר השוצף. בדרך עוד זכינו בשאריות סמליות של השלג שירד כמה ימים קודם לכן, וליעד האחרון מפל עית. מבט אחרון לפני השקיעה, והביתה בשמחה רבה.